רשת ב' של כל ישראל, כל החדשות. בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין אבי פרימור, ראש לימודי אירופה במרכז הבינתחומי הרצליה. אבי פרימור, ראש המרכז ללימודים אירופיים במרכז הבינתחומי בהרצליה, ולשעבר שגריר ישראל בגרמניה. ערב טוב. ערב טוב. כשצ'רצ'יל דיבר על חלום ארצות הברית של אירופה, זה היה באמת מרגש. ומה, אתה יודע, אחרי המלחמות, אחרי העולם השנייה, וכל הסכסוכים של מאות, מאות השנים, אדם שנשפך באירופה, מה הסיכוי של איחוד? נו מה, שמע, עברו כמה שנים מאז, מה אתה אומר? עדיין החלום בוהק כמו שהיה? לא, הוא איבד את הלעת שהיה לו אז מפני שהאירופאים כבר לא יודעים מה זה מלחמה, ובכלל מצב של מלחמה בין אירופאים נראה דבר לא מציאותי. תמיד ולכ... אפשר לשלוח אותם לסוריה? כן, הם אבל, לא רוצים, הם, אבל הם לא מתייחסים לסורים כאל בני משפחתם, בני מעמדם. בני תרבותם. יש להם קריטריונים שונים לעמים שהם כאילו בני המשפחה, למשל לנו, או לעמים שנחשבים עדיין ברברים ופרימיטיביים, הם לא השתמשו במילים האלה כמובן, אז זה לא שייך. אבל באירופה כל העניין הזה של מלחמה נראה כמו היסטוריה עתיקה, ולכן הבעיות שמעסיקות אותן היום הן בעיות של קיום יומיומי של מדינות שלא רק חיות בשלום, אלא גם רואות את העתיד בשלום. ובסך הכל, תשמע, במקום הזה, עם כל הניגודים ההיסטוריים, והניגודים הברורים של אינטרסים, כמובן קודם כל הכלכלה, וההבדלים המנטליים, שמע, יש אירופה? ללא ספק. ואני אגיד לך למה. האיחוד האירופי בנוי, או בניית האיחוד האירופי בנויה על קונצנזוס, על הסכמה פה אחד, למרות שעכשיו יש את הסכמי ליסבון שמאפשרים גם הצבעה. זה לא הופך את זה לבלתי יעיל בעליל? זה הופך את זה לקשה מאוד. בשביל הפולני, כמו... למדנו בהיסטוריה, היה חבר פרלמנט אחד, היה יכול להטיל וטו ואין החלטה, וכך פולניה נראתה, לכן פילגו אותה בין השכנות שלה. כן, אבל אנחנו מדברים על תקופות אחרות. היום, אם אתה אומר, זה לא יעיל בעליל, אז זה כמו שאתה תגיד, ובצדק, שדמוקרטיה היא פחות יעילה מדיקטטורה. ובכל זאת, אם מסתכלים לטווח ארוך, הדמוקרטיה היא השיטה המנצחת ולא הדיקטטורה, אבל בחיי יום-יום, נכון שבדיקטטורה לקבל החלטות זה יותר קל. עכשיו תראה, היו בהיסטוריה ייחודים, לא מעטים. כן, רוסיה היא מדינה של ייחודים, ברית המועצות הייתה מדינה של, נאמר, סטרוקטורה ממלכתית של ייחודים, משהו פדרלי. יוגוסלביה הייתה פדרציה. אלה ייחודים שהוקמו בכוח, ולכן הם הוקמו מהר. יוגוסלביה הוקמה תוך פחות משנה אחרי מלחמת העולם הראשונה. מצרים וסוריה, רעם, קעם, כמו שקראו לזה, אותו דבר. לא הוקמה בכוח. לא הוקמה בכוח. ועוד איך היא הוקמה בכוח? זו הייתה בעצם, זו הייתה החלטה של נאצר, ולכן זה גם לא החזיק. כל הייחודים שהוקמו בכוח, שלא בנויים על תשתית של קונצנזוס לאומי, לא רק ממשלתי, לא החזיקו מעמד, הם החזיקו מעמד כל עוד היה כוח להחזיק אותם. עכשיו, לבנות משהו בקונצנזוס, זה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסובך, לוקח הרבה יותר זמן, מאשר החלטה שרירותית של מלך או דיקטטור. אבל מה, ההבדל בין זה לזה, הוא שכאשר אתה בונה משהו על קונצנזוס, אז אתה בונה משהו על גשר ברזל, משהו מאוד מאוד יציב. זה לוקח המון זמן, זה נורא קשה, הוויכוחים הם אינסופיים, יש המון פעמים משברים וכל התהליך נעצר. אבל תיקח את התהליך שהתחיל בסוף שנות ה-40, עם הסכמי הפחם והפלדה בין שש המדינות המייסדות את האיחוד האירופי. ועד היום הזה נתקבלו בקושי הכי גדול, עם הבעיות הכי קשות, אלפי החלטות שקידמו את האיחוד צעד אחרי צעד. הכל התקבל בקושי, אבל מאף צעד אחד שנתקבל מאז שנות ה-40 לא הייתה נסיגה.
אף פעם לא הייתה חזרה משום החלטה שנתקבלה בתהליך הארוך. כן, בקשה. יוון תפרוש, ואז... אם יוון תפרוש, היא לא תפרוש מהאיחוד האירופי, היא תפרוש מאיחוד המטבע, שהיא לא הייתה צריכה להיכנס אליו במילא, אז כל הסיפור היה בנוי על רמאות, על רמאות מיסודה. הם לא סיפרו את המספרים הנכונים, אה? הרבה יותר גרוע מזה, ומי שסיפק להם את הידע, ואפילו הכין להם את המסמכים הכוזבים, היו אנשי לימן ברדרס בניו יורק, שאנחנו יודעים... הם מומחים גדולים, מתברר. נכון. כן. שמע, האמת היא שזה, עד היום, אפילו עכשיו, אני עדיין מתרגש לשמוע, הנה, אם מומחה כמוך, אתה באמת אחד המומחים הגדולים בתחום, היית גמר שגריר בבלגיה, היית כמובן שגריר באיחוד האירופי עצמו לפני שהיית שגריר בגרמניה, אתה כבר שמונה שנים, והיית איפה בעוד מקום או שניים. הייתי גם בפריז, לפני כן הייתי מומחה לאפריקה, ושנותיי הארוכות היו בעיקר פעילות אפריקאית, כן. וכמובן, אתה כבר כמה שמונה שנים ראש הלימודים האירופיים במרכז הבינתחומי בהרצליה. לשמוע ממך שהדבר הזה מצליח, יש בזה איזה פאתוס, אני מרגיש בתוכי, אפילו היום, עם כל מה שאנחנו יודעים, הבורסה בסוף השבוע הזה, כבר כמה ימים יורדת קשה, ולא רק אצלנו. בגלל אירופה, בגלל יוון, תכף נדבר על זה, שמע מרגש, בניגוד למלחמות, תמיד, המילה ייחוד בכלל היא דבר מרגש, כידוע. ייחוד זה מסגרת שהיא מאפשרת את ה... טוב ביותר. תראה, גם בתוך מדינות לאום יש לא רק חילוקי דעות, יש בקיעים, יש משברים. לא הכל מובן מאליו. בארצות הברית שהייתה נניח קונפדרציה היה סוג של מלחמת אזרחים. הייתה מלחמת אזרחים. ועכשיו תיקח את המשבר בארצות הברית של 1929. משבר שהוביל את כל העולם למשבר חסר תקדים לפי המושגים של אז. שחצי התושבים של ארצות הברית חיו באבטלה וכל זה. אלה היו משברים שלטוניים, אלה היו משברים של חוקים ושל חוקות, זה לא דבר שנעשה מכוח הטבע. אז נכון, כל תהליך כזה הוא תהליך קשה וארוך, אם הוא תהליך דמוקרטי הוא עוד יותר ארוך, אבל אז הוא גם יציב. והדבר הזה, אם אתה מסתכל על מה שאירופה השיגה מאז ועד היום, איזה מהפכה? איזה מהפכה זה כל החיים באירופה, שאתה עובר את הגבולות בלי דרכונים, שיש לך מטבע אחת. כולל המאגרי העבודה, שעוברים עוברים בקלות יחסית. מאגרי העבודה אינם מכת טבע. מאגרי העבודה באים מפני שהאירופאים רוצים אותם. שום מאגר עבודה... החוקים משתנים היום, גם בצרפת, גם בגרמניה. ולא ספק. יש חמיצות גדולה כלפי מאגרי העבודה. אז מה? אז מה? בוא אני אגיד לך דבר נורא אלמנטרי ונורא פשוט. מאגרי עבודה לא באים אם הם לא מוצאים עבודה. הם לא באים בשביל לתייר. הם לא באים בשביל לבקר את הקתדרלות. ליוון הם לא באים עכשיו, אתה אומר. אז עכשיו הם לא באים ליוון, והם גם לא כך באים לספרד, שאליה הם באו לפני כמה שנים, וגם באים הרבה פחות לאיטליה, בעיקר הרומנים היו באים לאיטליה. הם באים איפה שהם מוצאים עבודה. עכשיו, למה הם מוצאים עבודה? אז אני קראתי מחקר על הפרו נציונל של מרין לופן בצרפת, כן? המפלגה הימנית הקיצונית שכל הלייטמוטיב שלה זה מלחמה במאגרים והאגירה. רוב המצביעים שהם בעלי עסקים קטנים של המפלגה הזאת מעסיקים מאגרים לא חוקיים, יש על זה מחקר בצרפת. למה? אבל מה? הם רוצים את המאגרים כי הם צריכים את כוח עבודה הזה שהוא לפעמים מיומן ולפעמים לא, בכל מקרה הוא זול. הם לא רוצים שהשכן יהיו מאגרים, כי הם לא רוצים שיהיו מאגרים בצרפת, אבל הם נותנים למאגרים עבודה. אילו הממשלות האלה היו פועלות נגד נותני העבודה, לא נגד מחפשי העבודה, אז הם היו מפסיקים את ההגירה. אבל זה לא נוח להם, כי אלה מצביעים שלהם, וחוץ מזה, אירופה צריכה את כוח העבודה הזה, זה כל הסיפור. אבי פרימור, בינתיים, אחרי הפאתוס, שהוא באמת אמיתי, על גבי אירופה והאחדות והמשל שזה יוצר גם לגבי אחרים, לגבי החיים בכללם, יש סיכוי גם לדברים חיוביים. תן לי עוד משהו על העניין הזה. יש עיקרון בתהליך האירופי שנקרא, משתמשים במונח הצרפתי, סובסידיאריטה. סובסידיאריות, אם אתה רוצה לעברת את זה, שזה מונח מימי הביניים על חלוקת הכוחות בין הקיסר לבין האפיפיור. או בין המלך לבין הקרנל. זה היו הרבה מלחמות. זה היו הרבה מלחמות. עכשיו, האירופים אמרו, האיחוד האירופי צריך להיות בנוי על סובסידיאריטי, שמה המשמעות? מה שהכי יעיל באירופה לעשות במסגרת על, במסגרת פדרלית, יעשה במסגרת
הפדרציה המוקמת בברוסל. מה שיעיל יותר לעשות במסגרת המדינה הלאומית, מדינת הלאום, ימשיך לעשות מדינת הלאום. מה שעוד יותר יעיל לעשות במסגרת של פרובינציות, יעשה במסגרת של פרובינציות. וכך, אגב, למשל, התפתחו בשנים האחרונות שיתופי פעולה טכניים, ענייניים, כלכליים, בין אזורי גבול של מדינות שונות, בלי לעבור לא רק דרך ברוסל, בלי לעבור אפילו דרך הבירה הלאומית, שהיא יודעת מזה כמובן, והיא מנווטת את זה, אבל זה, כלומר, עושים מה שיעיל למען האזרח, זה לא אומר לא שלא עושים גם, טעויות. זה לא גורם בצד ייחודים גם לפירודים גדולים יותר, כלומר, ווילס, סקוטלנד, שתמיד רצו, היו להם כל מיני רזרבציות, וכמובן המדינות של ספרד וככה, וכמובן בצפון איטליה, כל אלה תמיד היו להם רזרבציות. היום, כשיש להם מסגרת לביטחון ולכלכלה, שהיא על מדינתית, הם יכולים להיפרד מהמדינה. נכון, כלומר, אז, יותר אז פילוג. נכון, אז זה סובסידיאריות. מה שאני רוצה בדרג הפדרלי האירופי יהיה בדרג הפדרלי האירופי, אם זה הדבר הכי יעיל. אתה יודע מה? בוא ניקח דוגמה מה עשיתי אותה במקום לדבר תיאוריות. קח את שוויצריה. כדוגמה, היא קוראת לעצמה קונפדרציה. על האמת היא שהיא פדרציה, כן? יש לך לפחות שלוש ממלכות בתוך השוויצריה הזו. שלושה עמים, שלוש שפות, שלוש תרבויות. והם חיים במסגרת פדרלית. הם אינם שווי ערך אחד לשני. יש יותר גדול, יותר קטן, יש מאוד קטן. הקטן לא פוחד מהגדול. הגדול לא קטן מנ... זה האיטלקי, לא? האיטלקי זה הכי קטן, ש-250 אלף תושבים בסך הכל. הצרפתי זה 2 מיליון, הגרמני 4 מיליון. ואף אחד לא פוחד מאף אחד. וכל אחד יודע שיש דברים שנעשים בתחום המקומי, הממלכתי, התרבותי המקומי, ויש דברים בהודות ליעילות שלהם נעשים במישור הפדרלי, ואין כאן שום בעיה, כל אחד שומר על הייחודיות התרבותית הלשונית שלו, אבל משתף פעולה, למשל בתחום המטבע, בתחום הביטחון, וזה פועל מצוין. טוב. אז זה מיקרו-קוסמוס של מה שתהיה פעם אירופה, לא היום, היא עוד לא שם. כיוון שאנחנו משתלים להיות תוכנית אינטליגנטית, אז עסקנו במהות, אבל שמע, בסופו של דבר חייבים הרי לחזור לדאון טו ארס, לצרות הגדולות שיש כרגע, וישראל שהיא לא חלק מהשוק האירופי, סובלת כמו כל העולם. הבורסה היא רק אחת הדוגמאות, מכות קשות מאוד ניחתות בעניין הזה. ומה אתה אומר, יוון תעזוב את השוק? המכות שאתה מדבר עליהם לא התחילו באירופה, הם התחילו בארצות הברית. נכון, בסדר. עם הצעד הראשון, הלימון ברודרס שדיברנו עליהם. אבל ארצות הברית בצבא השתפר, בכל זאת בצבא השתפר. כן, אבל הם אלה שהיו הפותחן של המשבר העולמי. טוב, רומני חושב שאובמה לא פתר את הבעיה, אבל בחלקית הוא כן פתר. זה גם לא התחיל באובמה, זה התחיל אצל בוש. כן, התחיל אצל בוש בוודאי. ולא בוש עשה את זה, עשה את זה המבנה הכלכלי האמריקאי. לדעתי היא צריכה לפרוש. למה? מפני ש... זה לא מה שאמרו אנגלה והולון? איך אתה מבטא את זה? הולון? הולנד. הולנד. ואתה מבטא את זה באלף, את ההי אתה לא מבטא. הולנד. זה לא הולנד עם כזה... הולנד. חולם כזה בסוף? אתה לא כותב את זה באור. ככה שמעתי צרפתים מדברים. לא כותב את זה באור, אלא באי, לכן זה הולנד. טוב. וגם, אתה יודע, ראש הבנק האירופי, כולם אומרים, לא, לא, אנחנו רוצים נורא שיוון תישאר, כי הם פוחדים שרק ספרד ופורטוגל ואחרים ילכו בעקבותיהם. נכון. יש שתי סיבות לכך שהאירופים לא היו מוכנים שיוון תעזוב את גוש האירו. הסיבה הראשונה, זה הגרמנים והצרפתים מושקעים שם בכספים אדירים. פשוט מושקעים בכספים אדירים, וברור להם שאם יוון עוזבת את גוש האירו, הכספים האלה יורדים לטמיון. זה יהיה משבר בחברות הביטוח הגרמניות, שהן המושקעות הגדולות, ובבנקים הצרפתיים. היום אבל הם כולם מבינים שאם יוון תישאר או לא תישאר, הכספים האלה אבודים בכל מקרה. מדינה שתוך שנה מאבדת 20% מהתמ"ג שלה, שהאבטלה עולה אצלה, תגיע ל-50%. אין סיכוי שהיא תחזיר את זה. בינתיים האבטלה היא 21%. כן, אבל התצפית... תצעירים הרבה יותר. תצעירים מ-54%. תצעירים מ-54%. ו-100,000 עסקים קטנים נסגרו. כן. כולם אגב לא שילמו מיסים, כן? אחד מחמישה היוונים שילם מיסים בכלל. אז הגרמנים צודקים בטענות? מה, אנחנו צריכים לעבוד בשבילכם וכולי? מתחיל ככה, מתחיל מהרמאויות בכל הדיווחים שהם הגיעו, ושבאמצעותם הם נכנסו בכלל לגוש האירו, שלא היה למקום בו. אחר כך זה הולך עם השוחד לבוחרים, אז ככה, כל העשירים בכלל
מימים ימים, לא משלמים מיסים. ורוב היתר האנשים בצורת שחיתות זו או אחרת מתחמקים מתשלום מיסים. את גיל הפנסיה הם מורידים, הם כבר הגיעו לגיל 58. כן, כל הזמן מורידים את גיל הפנסיה. מי מממן את זה? אז הדוד האירופי מימן. היוונים אומרים, אתה יודע, היוונים שחוצים, נרגזים נורא. לא משמים בחלקם הגדול את עצמם, אלא הם אומרים, אבל פרימור, כן, הגרמנים לקחו לנו במלחמת העולם השנייה את כל הזהב שלנו. נכון. הם עכשיו נוקמים בנו את מלחמת העולם השנייה, עד כדי כך. דמגוגיה ברמה הנמוכה ביותר. הם חיו מכסף גרמני ומכסף אירופאי במשך שנים. אתה יודע, אני אספר לך סיפור, אני הייתי... אוליפיאדה הם עשו לא רע. אני עשו... אפילו טוב. זה הם המציאו הרי. כן, כן, אבל גם זה היה איל וארגון טוב ו... זה לא, הם לא אנשים חסרי יכולת, הם אנשים עם יכולת ועם ידע ועם תרבות ועם מסורת, אבל נוכלים, פשוט נוכלים, הם רימו את כולם וחיו על חשבון אחרים, זה הכל, זה לא אומר שהם לא מוכשרים. אמר לי הלמוט קול, אתה שומע, שכשאני הייתי שגריר בגרמניה והוא היה קנצלר, הייתי אצלו פעם בשיחה, היה לו חשק לפטפט, זה היה בערב, אז הוא סיפר לי, אני לא יודע באיזה הקשר, שבאותו בוקר הוא קיבל איזושהי משלחת שביקשה ממנו שידאג לכך שהאיחוד האירופי ייתן יותר כסף ליוון כדי לנטוע שם עצי זית, כי זה הבסיס של הכלכלה היוונית. זאת אומרת, שמע, אני חשבתי על זה, כמה פעמים אנחנו כבר תרמנו כסף בשביל לנטוע עצי זית ביוון, אני חושב שעם הכסף הזה אפשר היה לחסות כבר את כל אירופה בעצי זית, ועדיין אין להם עצי זית. אז ברור שזה לא מקרה כל הסיפור הזה. תראה, אתה קצת בעניין הזה עוד שגריר לשעבר בגרמניה, לא? כי אבירם הגולן הסופרת, עכשיו אגב היא מונתה השבוע, היא מונתה לראש מכון דווקא בבת ים, שיעסוק בים תיכוניזציה, בתרבות הים תיכונית. היא מאוד מסמפתת את יוון, היא כתבה את זה לא מעט מאמרים בארץ. נכון. אתה לא נראה לי מסמפת במיוחד. אני מאוד מסמפת את יוון. אתה יודע, ים תיכוני הוא דבר נחמד נורא. יוון מקום נהדר, אני הייתי שם כמה פעמים בביקורים, גם ביקורי עבודה וגם בתיירות. נהדר, אבל היה ליוון הזו ממשל, שהוא היה ממשל. ממשל, זה לא העם. מושחת. מושחת, העם סגר עיניים, כי שיחדו אותו, אני אומר לך, אם מאפשרים לאנשים... אז מה יהיה, הם יחזרו לדרחמה? אז לדעתי הם צריכים לחזור לדרחמה. ואז מה, אז אפשר להדפיס כמה שמתחשק? הם יעשו פיחותים, יעשו פיחותים. עכשיו, האנשים הרי בעולם כולו הם די נאיבים, כן? אם אתה, אם מחר יגידו לך, מורידים לך 10% מהמשכורת שלך, אתה תצעק. אם יעשו לך פיחות של 10%, אתה תקבל את אותו מספר שקלים, השקלים יהיו שווים פחות, אבל אתה ביד מקבל את אותו מספר שקלים, אתה לא שם לב, אז זה בסדר. ככה פעלו הפיחותים תמיד, בכל מקום. זה רימו את העם, גנבו לו כסף בלי שהוא הרגיש את זה. זה מה שיעשו ביוון, אין אלטרנטיבה לזה. הכסף שיוון חייבת ממילא ירד לתמיון, ומה שקורה עכשיו, אם יהיה להם את הפיחותים האלה, אז תיירות ביוון תהיה הרבה יותר זולה, אנשים ייסעו יותר ליוון, מוצרים יוונים ימכרו. נכון שיהיה להם קשה לייבא, הם לא יוכלו לייבא הרבה דברים. אבל זה יהיה הבסיס לנקודת המוצא. יש יצור חוץ מתיירות. שמן זית, נו. שמן זית. לא, יש להם את הספנות, יש להם דברים. אבל יהיה להם יותר קשה, אבל זו נקודת המוצא. תשמע, בשביל להחלים מישהו שהוא חולה, אז הוא משלה. שאני רוצה להגיד לך בכל זאת לשאלה שלך, למה האירופאים אומרים לך, אתה הזכרת את כל האירופאים שאומרים שיוון לא צריכה לעזוב את גוש האירו. אז החישוב הראשון, אני אמרתי לך, היה שחברות הביטוח הגרמניות והבנקים הצרפתיים משקעים, החישוב השני הוא פסיכולוגי. היות, וכמו שאני אמרתי לך, אף פעם לא הייתה שום נסיגה, תמיד זרקת לי את המילה יוון, לא הייתה שום נסיגה, משום החלטה שהתקבלה בתהליך איחוד אירופה מאז שנות ה-40 ועד היום. אז זה מבחינה פסיכולוגית, זה דבר שפוגע בה. אני לא חושב שאפשר להשוות את יוון, לא לספרד, לא לאיטליה, ואפילו לא לפורטוגל, וגם לא לאירלנד, ששם הסיבות של המשבר הן נקודתיות. למשל, פורטוגל בנתה את המשק שלה הרבה יותר מדי על טקסטיל, והתחרות הסינית הרסה להם את התעשייה. אז זה דבר נקודתי, אפשר לטפל טוב, בו. טוב, שמע, גם אצלנו היה הרבה טקסטיל, אבל בעוד מועד עזבנו את ביוון רובו. ביוון זה עניין סטרוקטורלי, עניין של משילות שלא פעלה. במדינות האלה זה בעיות נקודתיות שהם יתגברו עליהם, זה כואב מאוד וזה ייקח זמן. הם מוכנים יותר מיוון גם
ודאי, הם מוכנים להודות, הם מוכנים להודות גם בחולאים שלהם ולשלם את מחיר ההחלמה. אז בוא נדבר על מחיר ההחלמה. יש עכשיו, התחיל עכשיו מחדש, באופן מעשי, ויכוח שהוא מעניין, מרתק, עם הניצחון שלו, הולנד בצרפת. כי תשמע, הגרמנים, וסרקוזי הלכה עם מרקל בעניין הזה, היו בעד אוסטריטי, היו בעד פעילות של שמירה על התקציב, קיצוצים, ורק ככה כשאין לך כסף מספיק, וכשאתה בצרות אתה מציל בכלכלה. טוען הולנד ואנשים שלו, ושר האוצר החדש שלו, שהוא נדמה לי יהודי. מוסקוביצ'י. מוסקוביצ'י, מוסקוביצ'י. בצרפתית אומרים סי, אבל ברומנית אומרים צ'י. הבנתי. במשפחה ממוצא רומני. נו כן, לפי השם, זה ברור. טוב, כשם שהיה ברור שהשם של הנשיא הקודם הוא הונגרי. נכון. אז השאלה היא, תראה, הם טוענים, ואמריקה לגודל ההפתעה מצדדת במידה לא מבוטלת בטענה הזאת, שצמיחה חשובה לא פחות. כאשר אתה עושה צעדי צנע קשים מדי, אתה מאבד את התקווה, אין כסף לצמיחה, אין אנשים כסף, הכל חמוץ ועצירותי מדי. באמריקה הם לא נהגו כך. אז לזה אומרים אחרים, כן, אמריקה יכלה להרשות לעצמה, וגם היא עשתה את זה רק חלקית. נכון. תראה, אם יש לך חובות, אתה קודם כל צריך לעצור את, את הדימום הזה. חובות זה דימום. אתה צריך לעצור את הדימום. ומה על הוויכוח החדש הזה? חדש ישן. הוויכוח הוא לא מוטעה. יש שתי סיבות מדוע הגרמנים כל כך תקיפים בעניין הזה. דווקא הגרמנים. א', כי הדימום היה גדול מדי, ואמרו לפני שעוצרים את הדימום, אי אפשר בכלל לחשוב על הבראה. אז נכון צריך לחשוב על הבראה, שזה צמיחה וזה השקעות, אבל קודם כל לעצור את הדימום הנורא, כי אחרת אנחנו נתמוטט, נשאר בלי כלום. דבר שני, הגרמנים בעניין הזה מפריזים בגלל הניסיון שלהם בעבר. היו להם בשנות ה-80, הייתה להם אינפלציה, שהאינפלציה בשנות ה-20, מה אני אמרתי? שנות ה-20, שהאינפלציה שלנו בשנות ה-80 הייתה בדיחה לעומתה. כי האינפלציה היא טוב, אני קראתי על זה בלי סוף, רק בגלל זה שזה מרתק כל כך, וזה הביא לנאציזם כמובן. זה הביא בין היתר לנאציזם. עכשיו, אחרי מלחמת העולם השנייה מחקו להם את הרייכסמרק, שהיה המטבע בתקופת הנאציזם, ושוב פעם אנשים איבדו את כל מה שהיה להם מיום אחד לשני. כלומר, הפחד הזה מפני אינפלציה משוגעת, שנובעת מחובות משוגעים, זה דבר שטבוע בדמם של הגרמנים. וזה חלק מהאופי שלהם, זה פחד. אז לכן הם מגזימים בעניין הזה. יחד עם זה, יש היום הבנה, אני חושב, אפילו בברלין. לא מה שהם אומרים. מלכל אמרה, אנחנו, יש החלטה, והולנד לא ישנה אותה, לגבי הכללים המקשים. נכון, אבל היא אמרה יחד עם זה, היא אמרה יחד עם זה, נכון שאנחנו צריכים לשמור על הכללים האלה, אבל גם להתחיל לחשוב על אמצעים לעידוד התפוקה, לעידוד הייצור. כלומר, היא תלך לקראת הולנד, הוא ישנה? תראה, אני אגיד לך מה שהיא תעשה, לדעתי. היא עוד לא הודיעה מה היא תעשה, אבל איך שאני מנסה... הייתה פגישה ביניהם, אבל לא שמענו מה בדיוק נאמר בה. נכון, אני לא חושב שנאמר בה הרבה, כי נאמרו העקרונות והם מתחילים לעבוד עכשיו. המומחים משני הצדדים עובדים, בשביל זה הייתה צריכה לקום ממשלה בצרפת קודם כל. כן. והיא הוקמה רק למחרת. אז יושבים המומחים, הוא אגב הולנד, מינה ראש ממשלה שכל אירופה מאוד מאוד מעריכה, ובין היתר הוא גם מומחה לשפה הגרמנית, אז הוא בכלל יהיה להם נחמד ונוח. למה מעריכים אותו כל כך? כי הוא נחשב לאיש מאוד סולידי. הוא לא היה בעולם שר. לא חשוב. הוא היה ראש עיר, לא? נכון, אבל הוא התבטא, הרבה מאוד בתקשורת על הבעיות של ה... כלכלה ובעיות החברה, בעיות המשק, וזה נראה מאוד נבון מה שהוא כתב, מאוד מתון, מאוזן. לכן יודעים מה הדעות שלו, מבחינה זו מוערך. אתה אומר, הוא לא היה איש ביצוע, נו, אז מה אם הוא לא היה איש ביצוע? גם... שמו אירו? אירו, כן. אירו. גם אובמה לא היה איש ביצוע לפני שהוא נהיה נשיא, גם טוני בלר לא היה איש ביצוע לפני שהוא נהיה ראש ממשלה, והולנד גם כן, זה לא... הולנד ועולם לא היה שר, אני חושב. שום דבר, הוא היה ראש המפלגה, זה הכל.
אז אני צוחק מפני ש... ובעלה של האישה שהייתה אמורה להיות. שהייתה אמורה להיות נשיאה. סגולה רויאל, כן. שהיא באמת אישיות מרשימה, אגב. והוא, אני אומר את זה, מפני שפה בארץ תוקפים את שלי יחימוביץ', איך היא יכולה לשאוף להיות ראש ממשלה, היא אף פעם לא הייתה בשום תפקיד ביצועי. יש בעולם. גם ביבי היה רק סגן שר לפני. כן, היא גם זה לא... הוא היה שגריר באום. בסדר, אבל היא גם כל זה לא הייתה, היא הייתה רק אשת דיבורים, היא הייתה עיתונאית. אבל זה לא נכון, יש הרבה דיבורים. עיתונאות זה מקצוע, תפסיק להעליב אותנו, כן, זה מקצוע. דיבורים מגלגלים את העולם. זהו, כן. אני... הכל דיבורים, כן. הכל דיבורים והכל כתיבה זה אותו דבר, ואנשים משפיעים אחד על השני. אז אני אומר את זה רק בסוגריים. תראה, אנחנו לדעתי נראה שני דברים. אחד, זה המשך הכללים התקיפים ביותר, המחייבים המשמעתיים לשמור על מסגרת התקציב ולא ללכת לפיזור כספים, להדפסת כספים ולאינפלציות. זה ישמר לדעתי. יחד עם זה, אני חושב שהאגרות החוב האירופאיות, שראש ממשלת לוקסמבורג, שהוא ראש ועדת השרים לענייני מטבע בחוג, בתוך גוש האירו, ממליץ על זה כבר מזמן, והגרמנים התנגדו לזה. אני מתנגדו לזה בתוקף גדול. ראש ממשלת לוקסמבורג הוא פשוט איש מאוד מוערך, בעיקר בתחום הכספים. הוא גם היה הרבה שנים שר ושר האוצר, הוא עדיין ראש ממשלה ושר האוצר, והוא נחשב בחוגים האירופיים כאחד המומחים הגדולים בנושא כלכלה ומטבע, ולכן נתנו לו את רשות, לא בגלל המדינה שהוא מייצג, אלא הוא האישיות. ואז מה הוא מציע בדיוק? אגרות חוב אירופאיות. שפירושו מה? שפירושו שיוציאו אגרות חוב... אבל אז יש אחריות לגרמנים על כל מה שקורה ביוון. בוודאי, אם יוון נשארת בגוש האירו. אם היא נשארת בגוש האירו. אבל זה אומר בעצם שממשלות אירופה יכולות להתיר את הרצועה, לקחת הלוואות, והלוואות שהם יכולים לקבל בריבית יחסית נמוכה, הודות למחויבות הגרמנית בעניין הזה. אתה חושב שזה ילכו? אני חושב שזה ילכו, כי אם מרקל אומרת, ואם שר האוצר שלה אומר, שהם ישקלו עכשיו, מה שהם לא היו מוכנים לעשות עד היום, בנוסף לחוקים הדרקונים על שמירת מסגרת התקציב, גם אמצעים לעידוד ההשקעות, לעידוד הייצור, לעידוד התמ"ג. זה אמצעי טוב. זה אמצעי, אני לא מכיר אחר שמדברים עליו. גם הולנד אגב מצדד בדרך הזאת. אבל כשאמריקאים אומרים, גם אנחנו מצדדים בגידול בצמיחה, כלומר, הכנסת כסף לצמיחה הזאת, גם הם אומרים, רק באותם מקומות שבהם הכסף הזה יושקע בתשתיות, בדברים שיוצרים צמיחה, לא באפשור ליוונים לצאת לפנסיה בגיל 58. נכון, נכון. לכן אני חושב שיוון לא מסוגלת לעמוד בזה, ויוון תצטרך למצוא את הדרך של עצמה. עד שהיא תבריא ותוכל לחזור. יש את הבדלים מנטליים, אתה חושב, בין דרום אירופה, כלומר הספרדים, האיטלקים, לבין צפון אירופה מהבחינה הזאת. ההכללות האלה טובות לתיירים אולי, אבל בכל זאת... אני קראתי רעיון של סבר פלוצקר עם בן של מי שהיה נשיא הקהילות היהודיות בצרפת, שהוא איש עסקים היום, ואומר, כן, אירופה בנויה משני סוגי בני אדם, משותי בירה ומשותי יין. ככה הוא הגדיר את זה. זה אנקדוטי, זה דבר שנשמע נורא נחמד, לא חושב שיש דבר כזה. אם אתה לוקח היום את מונטי, ראש ממשלת איטליה, או אפילו אם אתה לוקח את מי שהיה... טוב, זה ראש ממשלה שהיה, שהוא איש כלכלה. נכון. הוא לא נבחר. ונגיד הבנק האירופאי, שהוא גם איטלקי, שדרגי, ואתה לוקח את פפדמוס, מי שהיה זמן קצר ראש ממשלת יוון, הטכנוקרט. המנטליות שלהם היא בדיוק כמו שותי הבירה, אין שום הבדל בזה. זה תלוי מאיזה בתי ספר אתה יוצא, מאיזה אסכולות אתה יוצא. וזה עניין כן, ש... כן, קראתי רעיון ראש ממשלת איטליה הזה, תשמע, בחור רציני ביותר. ביותר, וכך מעריכים אותו גם ברחבי אירופה. אבל הוא כאמור לא נבחר אלא מונה. נכון. באופן זמני עד לבחירות. אבל למה הוא יכול להיות ראש ממשלה? סמכותי אפילו. הוא יכול להיות ראש ממשלה סמכותי מפני שהמפלגות, פשוט כל המפלגות האיטלקיות תומכות בו, בדלת ברירה, כי הן מבינות שזו הדרך להצלה. כן. תגיד לי, הם יחזיקו מעמד בצרפת כבר על ההולנד, ואני מניח שיהיו לזה ביטויים לא רק בדברים האלה האירופיים, אלא כבר חצי מהממשלה נשים, ויהיה ודאי ייצוג לעוד כמה ערכים שנחשבים סוציאל דמוקרטיים. מצד שני ביוון או בכל מיני מקומות קיצוניים
עלו, כולל, כולל ראש מפלגה פשיסטית שקיבל, או נאצית אפילו, שקיבל 7% מהקולות, וטען שלא היו מחנות ריכוז. חזר בטען דתנה. הוא נאצי, הוא ללא ספק נאצי, המצביעים שלו לא בהכרח נאצים. יש כל מיני אנשים במצב של משבר, שמצביעים הצבעת מחאה. זה לא אופייני ליוון, זה לא אופייני לאירופה, זה כולל בכל מקום. להזכיר לך, לנו הייתה מפלגה של גמלאים, והסתבר שבעיקר צעירים הצביעו בעדה. מדוע? כי הם רצו לעשות צחוק, רצו לגחך את השיטה, רצו למחות. מרקל תחזיק מעמד? מי? מרקל. היא הרי יהיו בחירות עוד מעט, בבחירות המקומיות היא מפסידה. לא עוד מעט, באוקטובר 2013. כן. אבל זה לא בטוח שהיא תחזיק מעמד. כן, אני חושב שקודם, כן. באותו זמן שאנחנו נעשה בחירות. ככה. כן, אבל אם אתה לוקח את הסקרים של היום, אילו היו היום בחירות, מרקל הייתה נחלשת, הייתה מאבדת בין הברית של הליברלי, והייתה מקימה מחדש, מה שהייתה היא הייתה מנצחת שלה, בכל זאת, כן? היא הייתה יוצאת בכמה אחוזים יותר מהמחרים. יש לה מתחרה אישה סוציאליסטית שהיא... נורמן וצוואל. כן, שעושה רושם... כן, אני מכיר אותה, היא גם ידידה גדולה של ישראל, היא הייתה פה כבר הרבה פעמים. היא אגב טוענת שבשלב זה אין לה שום אמביציות פדרליות. היא רוצה להיות במדינה טוב, שלה, שהיא גם המדינה, מדינת המחוז הכי גדולה. מכירים את ההודעות האלה, לפחות בארץ. כרגע היא באמת עסוקה אז בזה. אז גרמניה, אתה חושב עדיין מרקל יש לה סיכוי? כרגע, כרגע, אילו הייתה, היו היום בחירות, היא הייתה צריכה להקים קואליציה גדולה. כרגע. אבל הייתה נשארת בשלטון, אבל כמו שהייתה הממשלה הראשונה שלה, עם הסוציאליסטים שמתחלקים כמעט שווה בשווה בשלטון. עד שנה הבאה, קשה לדעת. נכון, כן. נכון שהיא מאבדת מדינת מחוז אחת אחרי השנייה, מה שמקשה עליה כן. למשול. קשה. מעניין, אבי פרימור, שסוג האנשים שעולה, דיברת על הטכנוקרטים האלה, ובצידם גם... גם בצרפת וגם מרקל בגרמניה אנשים נורמליים. מרקל הרצתה פה באוניברסיטת תל אביב ושמעתי, ישבתי קרוב אליה והסתכלתי, אישה נכון. נורמלית לגמרי, מדברת לעניין, הכל down to earth, שפוי, נכון. שום קסם אישי מיוחד, חוץ מהקסם של הפשטות דווקא. נכון, כן. נכון, נכון. ועכשיו שגם צרפת, זה קסם. ועכשיו צרפת קיבלה נשיא מאותו סוג. הוא קורא לעצמו נורמל. נכון. הוא גם, הוא יניג את אורח חיים פשוט יותר, צנוע יותר. כשאתה רואה את מי הוא בחר להיות השרים שלו, הוא פשוט נמנע מלקחת קצוות, נמנע מלקחת קיצוניים. למשל, מרטין אוברי, שהנהיגה את המפלגה בשנים האחרונות, היא הבת של ז'אק דלור, אגב, ושהיא... שהיה גם כן באירופה. מה? ז'אק דלור הוא אבי, הוא אבי. הוא היה נשיא הנציבות האירופית הגדול בכל התקופות, כן? הוא עדיין חי, וזו ביטור. אבל היא סוציאליסטית די שמאלנית ודי קיצונית, ועם תביעות קשות, והוא פשוט לא הכניס אותה לממשלה. היא רצתה להיות ראש ממשלה. והיא זו שהחזיקה לו את המפלגה עד הבחירות האלה. הוא הציע לה אבל להיות שרת על, לא? לא, זה לתרבות, כן, זה שם יפה. אבל לא היה מוכן לתת לה אף... תרבות בצרפת זה חשוב מאוד. זה חשוב מאוד, אבל הוא לא היה מוכן לתת לה שום דבר שקשור למשבר הנוכחי. שקלנג וכאלה. לא, אבל נכון, זה בצרפת מעמד חשוב מאוד. הלוואי שהצלנו. אבל שום קשר לבעיות הנוכחיות. לא כלכלה, לא חברה, לא מטבע. זה אומנה. אז היא ברוגז אמרה שהיא בכלל לא נכנסת לממשלה. כלומר, אתה רואה שהוא בוחר לעצמו כמו מרקל, כן? את הנורמליות, את השקט, את האיזון, בלי קיצוניות ובלי התלהמות. ואתה רואה גם את איטליה מצד אחד, בארצות כאלה, פותרות את הבעיות שלהם? איטליה זה יותר קשה, אבל אני חושב שהאיטלקים מבינים שאין להם אלטרנטיבה לכך. כלומר, באיטליה יש לך יותר תמיכה עממית בצעדים קשים, מאשר ביוון, למשל. מה קורה עם המדינות האלה, פולין וצ'כיה וארצות אירופה החדשה, נניח. טוב, הבעיה עם אירופה המזרחית הייתה שהכניסו אותם לאיחוד האירופי מהר מדי, הם לא היו בשאלות עדיין, ועשו את זה מסיבות פוליטיות ואולי אפילו אמוציונליות. אבל מה? ברוב המדינות האלה מבינים שהם לא באמת ברמה ולא בשלים, ומבינים... פולניה התפתחה לא רם. אז פולניה היא דוגמה קיצונית. אתה יודע שפולניה בתקופה הקומוניסטית הייתה המדינה הנחשלת ביותר, יותר מרומניה. קראתי מופתע כל... נכון, והדמוקרטיה עשתה שם פלאים.
עשתה שם פלאים, למרות שממשלות שם לא מחזיקות מעמד הרבה זמן. יש להם ארבעה משוררים מהטובים ביותר במאה ה-20, אז למה לא? לא, אתה רואה שהיה שם... שימבורסקה, אחד-אחד. נכון, אבל אתה רואה שהיה שם, הייתה שם תשתית אנושית חשובה. אז פולניה היום היא המדינה הפורחת ביותר במדינות של ברית המועצות באירופה לשעבר, במדינות הקומוניסטיות לשעבר. לא כולם הולכות באותו קצב, צ'כיה מתקדמת יפה, אפילו סלובקיה שנחשבה לפלג, לצד היותר נכשל של צ'כוסלובקיה. אז זה מתקדם בצעדים טובים, לא ברמה אחידה בכל מקום, אבל הם עדיין לא הגיעו לרמה האירופית המלאה, ולכן לא הכניסו אותם לגוש האירו. מה יהיה אבי פרימור אם נעזוב רגע את המשברים האלה שמשפיעים עלינו? בעיות ההגירה, למשל, תשמע, זה כבר 10% בחלק מהארצות, נכון. וחלק מהם מקבלים אזרחות, לא בגרמניה. גם בגרמניה, גם אבל בגרמניה. אבל פחות משהו, הרבה בגרמניה, פחות משהו במקומות אחרים. רוב הטורקים היום, בוא נאמר כך, כל הטורקים בגרמניה, שבאופן רשמי הם 3 מיליון, למעשה הם הרבה יותר, יכולים לקבל את האזרחות הגרמנית אם הם מבטרים על האזרחות הטורקית. הרבה מהם לא מוכנים בטר, הם רוצים אזרחות כפולה, וזה בעיה. בגרמניה תקשת שלא תהיה אזרחות כפולה, אולי כדי למנוע אותם. אם כי עשו כבר הרבה יוצאים מן הכלל, יש כל כך הרבה פרצות וכל כך הרבה יוצאים מן הכלל בעניין הזה, בעיקר מפלגת הירוקים לוחמת על זה. אבל איך תסדר עם האסלאם בכל זאת? ואתה יודע, בצרפת מאוד רוצה, תמיד הייתה רכזנית מבחינה תרבותית. פריז באמצע, והכל מרוכז אל המהות הצרפתית, אל הצרפתיות. והאסלאם לא נראה להם עולה בכנה ערם, זה ודאי לא האסלאם של האסלאמיסטים. נכון, לכן נמצאו וכולי וכולי. נגד הצעיפים תראה, אני לא רואה שום דרך אחרת לפתור את הבעיה הזו, אלא על ידי אינטגרציה. כלומר, אם המדינות האלה רוצות שלום בית, אם הן רוצות שקט אזרחי, שקט חברתי, הן צריכות להשקיע מאמץ הרבה יותר גדול לקליטת האנשים האלה, להפוך את הצפון אפריקאים. הם רוצים כולם? רובם, לא כולם, רובם, רובם. אנחנו שומעים תמיד על הקיצוניים, אבל העם הפשוט שבא ועובד שם, והילדים שלו הולכים לבית ספר, רוצים להפוך לגרמנים ולצרפתים? רוצים להיות כמו כולם, בטח, דבר עם הטורקים, הם יגידו לך, אנחנו רוצים לשמור על הדת אולי. גם כן, אתה יודע, הם לא ממש דתיים, הם רוצים לשמור על מסגרת, כמו נגיד, כמו יהודים רפורמים. הם רוצים לי, אבל הם רוצים להיות חלק מהחברה. אז נכון שיש הרבה אלמנטים בין המוסלמים האלה שמטרפדים את זה בכל דרך אפשרית. נכון גם שהנכונות של האוכלוסייה הכללית ושל הממשלות היא לא יוצאת דופן. אין להם אפשרות אחרת, מפני שתראה. ותתרחש האפשרות הזאת? זה פועל. זה הולך ומתקדם בצעדי צב, אבל זה מתקדם. כי מה הם יעשו? לגרש אותם אי אפשר. אי אפשר במדינות הדמוקרטיות, עם החוקים ההומניים של היום, גירוש לא בא בחשבון, לא ייתכן, לא יהיה. גם לא של חדשים? אפשר. הם לא סותמים גבולות? אפשר, אבל זה לא יעזור. תסגור את הגבול אם יגיעו דרך החלון. הדרך היחידה... אז הם יגיעו ל-30% אולי, לא ל-10%. הדרך היחידה היא לא לתת להם עבודה. זה רק זה. ולא לתת להם עבודה, זה אומר, לא שאתה מונע עבודה ממהגר, אלא אתה יורד עם עונשים על נותן עבודה, אם הוא לוקח לעבודה אדם שאיננו... וזה הם יעשו, אתה חושב? הם הולכים לקראת זה. מדברים על זה יותר ויותר. אין להם אלטרנטיבה לזה. יש שם תחושה של משבר מהבחינה הזאת, או הם מוכנים... להיות מה? הומנים כמוך. כל, שום הומנים. הם מבינים שזה לא, אין להם אלטרנטיבה, זה לא מתוך אהבת האנוש. זה מפני, אין להם ברירה. הם לא יכולים לגרש את אלה שישנם. הם צריכים להיות הרבה יותר נוקשים עם נותני העבודה שלהם עצמם, כדי שלא יבואו עוד מאגרים בלתי חוקיים. אלטרנטיבה אין. כל מי שכותב על הבעיה הזו, הוא אומר לך, לצערי, אז יכולה לבוא המפלגה ימנית קיצונית, או באותה מידה שמאלית קיצונית, אין כאן הבדלים גדולים, ולהציע כל מיני הצעות קיצוניות, שאינן ישימות, בחברה דמוקרטית אינן ישימות, אבל להם זה לא עולה כסף, לצעוק, שזה מה שצריך לעשות. מה בענייני מדיניות חוץ? אפשר בגוף רופף כזה לקיים מסגרת של יחסי חוץ משותפת? קשה. קשה, ולכן אין להם אותה עדיין. יאללה. תראה, בוא ניקח דוגמה קונקרטית. קוסובו. רוב מדינות האיחוד האירופי הכירו בקוסובו, ולא כולן. למשל, ספרד לא רוצה להכיר בקוסובו. למה היא לא רוצה להכיר בקוסובו? כי היא פוחדת מהתקדים. של... הבסקים. למשל, כן, נכון, בדיוק כך. אבל אפילו של ברצלונה.
לא רק הבאסקים. בברצלונה, שמע, אני הייתי כמה פעמים ברצלונה, התודעה המקומית שלהם היא טוטלית. נכון. אז הם אומרים שתופעה כמו קוסובו, שזה אומנם אלבנים ומוסלמים, והם אינם סרבים, מה שלא ידוע, אבל שמבחינה היסטורית, אני יודע מה, זה נחשב לחלק מסרביה. והיום הם עצמאים, אז למה שאחרים לא יהיו עצמאים? אז יש לך את הבעיות האלה, שהן בעיות שמעיבות על האיחוד במדיניות חוץ. אבל ככל שיש יותר אינטרסים משותפים, למשל, הגנה על מטבע משותף, ככה יש יותר צורך במדיניות חוץ משותפת כדי להגן על האינטרסים המשותפים. אבל אירופה לא תהיה ארצות הברית מהבחינה הזאת של מעצמה כלפי העולם. למה לא? אם היא תתפתח ותהיה לשוויצריה גדולה, מבחינת מבנה הפדרציה, ואני אומר שוויצריה... אבל היא הולכת לקראת זה. היא 50 שנה... האינטרסים של אנגליה מול אל של צרפת, לא, מול של גרמניה. אנגליה גם לא נכנסה לאיחוד המטבע. זה לא אומר שכולם יהיו בפנים. זה לא אומר שכל המדינות שהיום חברות באיחוד האירופי, יהיו חברות בפדרציה האירופית העתידית. אני בא לצד של הפוליטיקה. לא של הכלכלה, כן. מעניין שמבנה, זה מבנה חוקתי, נכון? למה אנגליה... הם יחזקו את עצמם, אתה חושב? יאחדו את עצמם יותר? בגלל אינטרס משותף, לא מתוך אידיאליזם. גם השתנו החוקים של הפדרציה? נו, ודאי, הם הולכים כבר היום, הם מדברים על ממשלה כלכלית. ממשלה שתחוקק חוקים מחייבים בתחום הכלכלי. כלומר, גוף פוליטי מעל לאיחוד המטבע, מעל לאיחוד הכלכלי. מה הם יעשו איתנו? איך תהיה מדיניות אירופית כלפי ישראל, אתה חושב? יש מדיניות אירופית באותה מידה שיש מדיניות אמריקאית. אין לך מדיניות אנטי-ישראלית בסיסית. אין יחס אנטי-ישראלי בסיסי. גם לא בקמפוסים? לא, אני לא מדבר עכשיו על דעת הקהל. דעת הקהל משתנה לרעתנו, אבל גם בארצות הברית. אני מדבר עכשיו על הממשלות, המצב הנוכחי. לא באותה מידה בארצות הברית. לא, כן. אבל אתה רואה שזה מקבל תנופה. בארצות הברית זה הרבה יותר איטי, זה נכון. אבל זה מתחיל להתקיים, אפילו בין היהודים. כלומר, יש כאן ויכוח על מדיניות של ממשלת ישראל. לא על מדינת ישראל כמדינה. אנחנו בהיסטריות שלנו נוטים לקבל כל ביקורת על מעשה שאנחנו עושים או לא עושים כשלילת הקיום הישראלי. זה לא נכון. מי ששולל את הקיום הישראלי אלה שוליים זניחים. אפילו המפלגות הימניות הקיצוניות הן פרו-ישראליות, לא רק שהן לא שוללות את ישראל. אין את הדבר הזה של שלילת הקיום הישראלי. אתה יודע מתי זה היה? כשהיו מפלגות קומוניסטיות חזקות באירופה. אבל הן נעלמו יחד עם העלמותה של ברית הברית. ובעניין האיראני? האיראן האיראני הם רואים כמונו, הם רואים איתנו עין בעין. תשמע, הייתה כשהוחלט לפני חודשיים או שלושה על הסנקציות האירופאיות נגד איראן, מה אמר שר החוץ הגרמני? הוא אמר, אנחנו עושים את זה לא בשביל ישראל. הסכנה האיראנית היא סכנה לאירופה. היא סכנה לעולם, אבל אנחנו כאירופאים רואים בסכנה לאירופה. וטורקיה הם לא יכניסו, מה? הם בכל זאת, עם כל הרצון שלהם, לא יכניסו את טורקיה, כי היא בכל זאת איסלאמית. לא. אני אגיד לך דעתי בעניין הזה, הבעיה היא איננה שטורקיה איננה בשלה, או איננה ברמה להיכנס לאיחוד האירופי. להפך, מבחינה כלכלית, טורקיה מאוד התקדמה. מאוד התקדמה, מאוד מאוד. אני יכול לתת לך נתונים מדהימים. אירופה במצבה הנוכחי איננה מסוגלת לעכל עוד חברה. כבר היום הם מתלבטים קשות עם זה שהם גדלו מהר מדי. לקחת מדינה כל כך גדולה, שבזמן קצר מאוד תהיה המדינה הגדולה ביותר בתוך האיחוד האירופי, דמוגרפית. הם לא מסוגלים, אין להם את הכלים לזה. זו הסיבה שהם לא יכניסו את טורקיה. לא מנה שטורקיה מוסלמית או שונה. הם לא מסוגלים היום בניהול שלהם לקבל עוד חברה וכל כך גדולה. לא יכולים להקל את זה. ולכן הם לא יקבלו אותה בטווח של עשרות שנים הקרובות. בינתיים הטורקים גם קצת נרגעו מכל הסיפור הזה, מפני שהם מתפתחים כל... בדיוק כך, בדיוק כך. מסתדרים יפה מאוד. נכון, נכון. מבחינה הזאת. תן לך בכל זאת נתון אחד שאותי כל כך הדהים, כן? שנה לפני שארדואן עלה לשלטון, בשנת 2001, נפל התמ"ג הטורקי ב9%. הם איבדו 9% מהתמ"ג שלהם בשנה אחת. בשנת 2011 התמ"ג הטורקי צמח ב9%. כן, כן. זה המהפך,
לא יאומן. גם בלי הכל כלול של עם ישראלים. נכון, נכון. לנו קשה להבין, כי אנחנו אמרנו פתאום עולה שלטון אסלאמי, זאת אומרת שלטון מפגר, שלטון רטרוגרד, כן? והאמת היא שמבחינת התפתחותה של טורקיה, זה ההפך. אתה תמיד רצית, אבי פרימור, להיות שגריר? אתה למדת מדע המדינה, יחסים בינלאומיים? לא רצת להיות שוטר או קבאי? בדור שלי, ואני חושב שאתה תבין אותי, כי אתה לא בדיוק מהדור של הנכדים שלי, בדור שלי אנחנו היינו נוער בעל תודעה פוליטית נורא נורא מפותחת, ואנחנו היינו פטריוטים ללא גבול, והדבר שהכי הכי ריגש אותי היה לשרת את המדינה. והתברר לך שהיית שגריר במקומות מאוד כל כך חשובים, הזכרנו את זה. שגריר עוד יש לו תפקיד, תשמע, כשיש קומוניקציה ישירה בין ראשי ממשלות, והכל תקשורתי בימינו. אז קודם כל, ראשי הממשלות לא יכולים כל הזמן לתקשר עם כל העמיתים שלהם בעולם. אין להם זמן לזה, אין להם יחד לזה. שנית, מישהו צריך להיות שם שנותן להם את חומר הרקע, ואומר, כשאתה מתקשר עם בן השיח שלך, תדע לך שבן השיח שלך הוא מצב כזה, ונקודות החושל... אפשר להשפיע ומשפיעים. דבר שלישי שחשוב בעיקר למדינת ישראל, וזה לא נכון לגבי רוב מדינות העולם, זה ששגריר צריך להשפיע על דעת הקהל. דעת הקהל במדינות הדמוקרטיות משפיעה יותר ויותר, הממשלות תלויות יותר ויותר בדעת הקהל. והיה לך כוח לדיבורי הקוקטייל האינסופיים האלה? זה לא קוקטייל, אתה לא עושה קוקטייל, זה שוק. קוקטייל זה מקום לפגוש אנשים. במקום ללכת לפגישה, לפגישה, לפגישה... אתה צריך להיות נחמד, צריך להיות נעים. בטח, אתה צריך לשכנע אנשים. יש כוח. זה מקצוע. תשמע, הישראלי הממוצע חושב, בעצם זה מסורת יהודית, שהסברה פירושה להכניס להם. אמרו פעם ביידיש, ינמה ריינזוג, זה מסורת יהודית, להכניס לו. אז כשאתה מכניס לו, יש לך רגש סיפוק נהדר. אבל אתה לא משכנע אותו, ואתה צריך את הרצון הטוב שלו, אתה צריך לשכנע אותו. בשביל זה צריך להיות גם נחמד, וצריך לעסוק הרבה מאוד במדיה כשאתה שגריר, יותר מכל שגריר. במדיה, אתה השפעת על המדיה שלנו, אתה איש שהביא את הקבוצה הגרמנית להשקיע בעיתון הארץ, כן? זה היה אז ויכוח סביב זה, דרמון שאוברג? כן, דומון שאוברג. דומון זה שם צרפתי. ואתה הבאת 25% מהארץ. כן. זה ירד בינתיים ל-20%. נו, והכל בסדר. שהם הכניסו, הם הכניסו... אני שמח על חיזוק כל עיתון בארץ, זה ודאי גם חיזוק הארץ. כן, בינתיים יש לך את הבעיה, בינתיים נוסף עוד שותף, זה נזלין. כן. ואז הם הורידו את השותפות, כל אחד מהשותפים יש לו רק 20%. תראה, הבעיה של העיתונות היא בעיה של הפרסומת. ובמדינת ישראל יש מחלה שפוגעת עכשיו אפילו בטלוויזיה. לא רק בעיתונות הכתובה, וזה שהמפרסמים לוקחים לעצמם אחוזים גבוהים, שאתה מבין בזה הרבה יותר טוב ממני. אתה עדיין רוכב על סוסים כמו פעם? כן, מגיל 9. לא נפלת אף פעם? נפלתי הרבה פעמים. נו, לא פחד אלוהים? היו לי גם פציעות. מה השמחה? אני לפני שנתיים פצעתי לעצמי את הברך בתפיצות מכשולים, והייתי צריך להפסיק לרכב במשך חצי שנה, אבל חזרתי. נו, ואתה, מה הנאה העיקרית בזה? מה הנאה העיקרית בכל ספורט? אז כאן, קודם זה כל ספורט שהסוס רס בו, לא אתה? תנסה לרכב לא עולה בדעתי. תראה כמה שאתה מזיע. כי העיקרון הרכיבה זה התאמת תנועות הגוף של האדם לתנועות הסוס, וזה מאמץ גדול מאוד. ופה יש לך גם ספורט וגם אינטגרציה מסוימת עם בעל חי, וזה הדבר היפה. מה, לסיום, תגיד לי, יש היום ספרות שאפשר לקרוא לה ספרות אירופית, קולנוע שהוא אירופי, לא רק גרמני או צרפתי בנפרד, מנטליות אירופית שיש בה, או איזו תוספת למה שהיה בעבר? תשמע, אומרים את זה. Hey, אתה תשאל אירופאים, הם יגידו לך שזה מתפתח. אני לא כך רואה את זה. קח לדוגמה את תחנת הטלוויזיה ארטה, שהיא תחנת טלוויזיה. גרמניה הצרפתיה. גרמניה הצרפתיה היא לא תחנה משותפת. היא תחנה שמתחלקת מעולה, מעולה, ברמה מעולה. תחנה תרבות נהדרת, כן. יש בה צרפתיות ויש בה גרמניות, וזה לא מתערבב. אז עוד לא אירופה, אתה אומר. תרבותית לא, ואני אומר לך, אני חוזר לעניין של שוויצריה, איפה שיש איחוד פוליטי, איחוד כלכלי, איחוד צבאי, אבל המנטליות, התרבות, השפה, נשארים לאומיים. אבי פרימור, תודה רבה.
זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין אבי פרימור, ראש לימודי אירופה במרכז הבינתחומי הרצליה. ערכה שוש שוסטר. ביצוע טכני, גיא בן וייס. החדשות של חצות ועוד 5 דקות בערך, ואחר כך 3 שעות של שישי אישי עם משה תימור. אתם מוזמנים.